שלום לכם, הפעם הווידאו קצת יוצא דופן, אני רוצה להתייחס אה, לכל התגובות שלכם על הגלקסי S8 פלוס. אני יודע שחלקכם עוסקים איתי והרבה מכם לא. אז אני הולך לעבור קצת על התגובות שלכם, אה, ואתם יודעים ככה, בואו נענה על, ה, על, ה, על, ה, על הסוגיות שהועלו, כיוון שהיו שם שאלות מאוד טובות. אז אה, קודם כל, אתה נראה כמו תום טראגר משוגר זזה, אני נראה כמו אה, כל אשכנזי אחר עם אה, משקפיים שחורים עבים. אוקיי, okay. uh, לא יודע מה קנית, זה לא נראה שאנחנו קיימים אותה, אוקיי, רגע, היה הרבה פה, בוא נגיד, הרבה מכם דיברו ספציפית על העניין של הסוללה, שאני אומר סוללה לא טובה, אתם אומרים סוללה מדהימה. ובכן, אני אגיד לכם ככה, במצב חיסכון סוללה, uh, הבתירה החזיקה, הייתי ככה, 75% בשעה אחת בלילה, שזה לא פחות ממדהים, זו סוללה מדהימה במצב הזה. זאת אומרת, יכולת של המכשיר במצב חיסכון סוללה להחזיק יומיים היא ברורה. הוא מסוגל לעשות את זה במצב חיסכון סוללה. במצב שבו הרזולוציה היא full HD, במצב שבו המעבד חלש יותר, כן, אבל זה לא מה שקנינו, נכון? אתה מבין, חלקכם אולי רואים את זה כהתקטננות, אבל אני אומר שאם אתה... אורז מכשיר ואתה שם לו מסך פרזולוציה מאוד גבוהה ומעבד מאוד חזק שדורש הרבה אנרגיה, אז אתה צריך גם שהבטרינה תחזיק במצב הזה. ואינים, זה... ככה, זה כמו לקנות רכב ספורט שיש לו ביצועים מאוד גבוהים, אבל גם צריכה דלק היא מאוד גבוהה ואז להתלונן כאילו אה, אין לי לא, מספיק טווח על, ה, על הרכב הזה כי הכל הזמן נגמר לי הדלק כאילו like, כן, כי אתה שם פה משהו שהוא מאוד מאוד חזק. זאת הפואנטה כאן. הבטריה פה כן מעולה כל עוד אתם מוכנים להשתמש במכשיר כאילו הוא מכשיר אחר, כאילו הוא משהו פחות טוב. אבל אתם משלמים עדיין, וזה חשוב, כי כסף הוא מרכיב עיקרי פה בהחלטה, אתם משלמים עדיין כאילו קניתם מכשיר מאוד מאוד חזק, אתם זה באמת מה שעשיתם. אבל בסופו של דבר אתם מקבלים מכשיר שלא יכול לפעול כפי שהוא נקנה. עכשיו בואו נראה מה עוד אתם אומרים. אוקיי, okay. חלקכם אמרתם שכדאי שיחליפו לי את הדגם, uh, כי המכשיר נדיר, באמת שווה לקנות אותו, והכל עובד חלק בלי תקיעות. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם משהו, uh, ואני עושה את זה כבר הרבה שנים, עוד כשהייתי בוויינט. תגובות שמסכימות איתך, הן מאנשים שאין להם את המכשיר, ותגובות שלא מסכימות איתך, הן אנשים ששילמו על המכשיר. והכוונה היא שכשאנחנו קונים טלפון, אנחנו מזדהים דרכו. אנחנו, אם אני אייפוניסט, אז אני קונה אייפון, כי אני מזדהה דרכו, אני אומר, זה מי שאני. ואם אני קונה אנדרואיד, אם אני קונה ספציפית, לסמסונג, אז זה סמסונג, אז זה מי שאני, איך אני מציג את עצמי כלפי העולם. עכשיו, כשמישהו בא ואומר, היי, hey, המכשיר שלך הוא לא טוב, יש לו את כל הבעיות האלה, ובאמת שזה היה וידאו אחר, איך שעשיתי בחיים, זה היה 19 דקות שבהם אני מסביר את המכשיר. ובסופו של דבר אתם אומרים לא. ואז כאילו, לא, זה כן כמו שאמרתי וזה איך שאני חוויתי אותו, וזה ברור שאתם תחוו אותו אחרת, אבל לי אין שום קשר רגשי למכשיר הזה, הוא בא כמו שהוא הולך, אני נפטר ממנו, מגיע אחד אחר, וככה זה ממשיך הלאה. אין לי שום עניין במכשיר, בטח שלא עניין פיננסי בטובתו או ברעתו, כפי שחלקכם הציעו. ואני רגיל לזה, זה קורה הרבה מאוד. שיהיה ברור, אף אחד לא משלם לנו לעשות את הסקירות האלה, אנחנו עושים אותן כי זה מה שאנחנו עושים, זה האתר, האתר לא בנוי על סקירות חיוביות או שליליות, אלא רק על קיומן. עכשיו, כשאתם מזדהים דרך המכשיר, אתם, ואני בא ואומר לכם שהוא לא טוב, זה גם, זה קצת אני פוגע בכם. אתם אומרים, רגע, אז אני לא טוב? הבחירה שאני עשיתי לא נכונה, אתה אומר לי שאני טעיתי? עכשיו, זה משתמע מכך, בוא נגיד אם אנחנו מסתכלים בשחור ולבן, אתם יכולים לפרש את זה בצורה הזאת, אבל מבחינתנו התשובה אם זה טוב או לא, היא באורך של 19 דקות. זאת אומרת, זה כמה הוא מורכב המכשיר. אז השורה התחתונה היא כאן היא, האם הוא, הסוללה שלו היא טובה? כן, רק אם אתם מוכנים לוותר על כל שאר התכונות שלו. אם אתם, אם זה לא מזיז לכם, אתם אומרים, שיוריד את הרזולוציה, שהמאבד יהיה יותר איטי ממה ששילמתי עליו, אתם אומרים, אוקיי, אז אני אומר, בבקשה, יש לכם מכשיר מדהים, זו העולם פה לא נגמרת. Yeah, אנחנו 12 בצהריים, 83 אחוז. זה יפה מאוד, ואתם יודעים מה, זה גם הולך להחזיק הרבה יותר מזה. אתמול בלילה, 70 ומשהו אחוז באמצע הלילה, זה מדהים. אז לסיכום, זאת רק הדעה שלי. היא מבוססת על הרבה ניסיון ופרספקטיבה, וזה מה שאני מציע לכם. נותן לכם פרספקטיבה. אתם יכולים להתייחס אליה בחיוב או בשלילה, זה עניין שלכם. אני אמשיך לעשות את זה, ואני מודה לכל מי שאהב את הסקירה. נתראה בפעם הבאה.